ספר שמואל ב' פרק א'. ויהי אחרי מות שאול ודוד שב מהכות את העמלק, וישב דוד בציקלג ימים שניים. ויהי ביום השלישי, והנה איש בא מן המחנה מעין שאול, ובגדה קרועים באדמה על ראשו. ויהי בבואו אל דוד, ויפול ארצה וישתחו. ויאמר לו דוד, אי מזה תבוא? ויאמר אליו, ממחנה ישראל נמלטתי. ויאמר אליו דוד, מה היה הדבר הגד נא לי? ויאמר, אשר נס העם מן המלחמה, וגם הרבה נפל מן העם וימותו, וגם שאול ויהונתן בנו מתו. ויאמר דוד אל הנער המגיד לו, איך ידעת כי מת שאול ויהונתן בנו? ויאמר הנער המגיד לו, נקראתי בהר הגלבוע, והנה שאול נשען על חניתו, והנה הרכב ובעלי הפרשים הדביקוהו. ויפן אחריו ויראני, ויקרא אליי ואומר, הנני. ויאמר לי, מי אתה? ואומר אליו, עמלקי אנוכי. ויאמר אליי, עמוד נא עליי ומוטטני, כי אחזני השבץ, כי כל עוד נפשי בי. ואעמוד עליו ואמוטטהו, כי ידעתי כי לא יחיה אחרי נפלו. ואקח הנזר אשר על ראשו, ואצעדה אשר על זרועו, ואביאם אל אדוני הנה. ויחזק דוד בבגדיו, ויקרעם, וגם כל האנשים אשר איתו. ויספדו ויבכו ויקומו עד הארץ, על שאול ועל יהונתן בנו, ועל עם אדוני ועל בית ישראל תנחלו בחרב. ויאמר דוד אל הנער המגיד לו, אי מזה אתה? ויאמר, בן איש גר עמלקי אנוכי. ויאמר אליו דוד, איך לא ירית לשלוח ידך לשחט את משיח אדוני? ויקרא דוד לאחד מהנערים, ויאמר גש וגע בו, ויקהו וימו. ויאמר אליו דוד, דמך על ראשך, כי פיך ענה בך לאמור, אנוכי מוטטתי את משיח אדוני. ויקונן דוד את הקינה הזאת על שאול ועל יהונתן בנו, ויאמר, ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. הצידי ישראל, על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו וגח, אל תבשרו בחוצות אשקלון, בין תשמחנה בנות פלישתים, בין תעלוזנה בנות הערים. הרי בגלבוע, אל טל ואל מטר עליכם, ושדה תרומות, כי שם נגעל מגן גיבורים, מגן שאול בלי משיח בשמן. מדם חללים, מחלב גיבורים, קשת יהונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב ריקם. שאול ויהונתן, הנאהבים והנעימים בחייהם, ובמותם לא נפרדו, מן נשרים קלו, מאריות גברו. בנות ישראל אל שאול בחינה,
המלביכם שנים עם אדמים, המעלה עדי זהב על לביכם. איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה, יהונתן על במותיך חלל. צר לי עליך אחי יהונתן, נעמת לי מאוד, נפלאת אהבתך לי באהבת נתי. איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה. פרק ב' ויהי אחריכן וישאל דוד ואדוני לאמור, האעלה באחת ערי יהודה? ויאמר אדוני אליו, עלה. ויאמר דוד, אנה אעלה. ויאמר, חברונה. ויעל שם דוד וגם שתי נשיו, אחינועם היזרעאלית ואביגיל אשת נבל הכרמלי. ואנשיו אשר עמו, העלה דוד איש וביתו, וישבו בערי חברון. ויבואו אנשי יהודה וימשכו שם את דוד למלך על בית יהודה, ויבידו לדוד לאמור, אנשי יבש גלעד אשר קבלו את שאול. וישלח דוד מלאכים אל אנשי יבש גלעד ויאמר עליהם, ברוכים אתם לאדוני אשר עשיתם החסד הזה עם אבניכם, עם שאול, ותקברו אותו. ועתה געש אדוני עמכם חסד באמת, וגם אנוכי אעשה איתכם הטובה הזאת אשר עשיתם הדבר הזה. ועתה תחזקנה ידיכם ויהיו לבני חיל, כי מת אדוניכם שאול, וגם אותי משכו בית יהודה למלך עליהם. ואבנר בן נר שר צבא אשר לשאול, לקח את איש בושת בן שאול, ויעבירהו מחניים. וימליכהו אל הגלעד ואל האשורי, ואל ישראל, ועל אפרים, ועל בנימין, ועל ישראל כולו. בן 40 שנה איש בושת בן שאול ומולכו על ישראל, ושתיים שנים מלך, אך בית יהודה היו אחרי דוד. ויהי מספר הימים אשר היה דוד מלך בחברון על בית יהודה 7 שנים ושישה חודשים. ויצא אבנר בן נר ועבדי איש בושת בן שאול מן מחניים גבעונה, ויואב בן צרויה ועבדי דוד יצגו, ויפגשום על ברכת גבעון יחדיו, וישבו אלה על הברכה מזה ואלה על הברכה מזה. ויאמר אבנר אל יואב, יקומו נהם נערים וישחקו לפנינו? ויאמר יואב, יקומו. ויקומו ויעברו במספר 12 לבנימין ולאיש בושת בן שאול ו12 מעבדי דוד. ויחזיקו איש בראש רעהו וחרבו בצד רעהו, ויפלו יחדיו, ויקרא למקום ההוא חלקת הצורים אשר בגבעון. ותהי המלחמה קשה עד מאוד ביום ההוא, וינגף אבנר ואנשי ישראל לפני עבדי דוד. ויהיו שם 3 בני צרויה, יואב ואבישי ועשאל. ועשאל קל ברגליו כאחד הצבאים אשר בשדה. וירדוף עשאל אחרי אבנר, ולא נטע ללכת על הימין ועל השמאל מאחרי אבנר. ויפן אבנר אחריו ויומר, האתה זה עשאל? ויומר אנוכי.
ויאמר לו אבנר, נטה לך על ימינך או על שמאלך, ואחוז לך אחד מהנערים, וקח לך את חליצתו, ולא אבא עשאל לסור מאחריו. ויוסף עוד אבנר למור אל עשאל, שור לך מאחריי, למה אקקת ארצה, ואיך אשה פניי אל יואב אביך? וימהל לשור, ויקהו אבנר ואחרי החמית אל החומש, ותצא העמית מאחריו, ויפול שם, וימות תחתיו, ויהי כל הבא אל המקום אשר נפל שם עשאל, וימות ויעמודו. וירדפו יואב ואבישי אחרי אבנר, והשמש באה והם באו עד גבעת אמה אשר על פני גיה דרך מדבר גבעון. ויתקבצו בנר בנימין אחרי אבנר, ויהיו לאבודה אחד, ויעמדו על ראש גבעה אחד. ויקרא אבנר אל יואב ויאמר, הלנצח תאכל חרב? הלא ידעת כי מרה תהיה באחרונה, ועד מתי לא תאמר לעם לשוב מאחרי אחיהם? ויאמר יואב, חי האלוהים, כאילו דיברת, ואז מהבוקר נעלה העם איש מאחרי אחיו. ויתקע יואב בשופר, ויעמדו כל העם, ולא ירדפו עוד אחרי ישראל, ולא יאספו עוד להילחם. ואבנר ואנשיו הלכו בערבה כל הלילה ההוא, ויעברו את הירדן, וילכו כל הפתרון, ויבואו מחניים. ויואב שב מאחרי אבנר, ויקבוץ את כל העם, ויפקדו מעבדי דוד 19 איש בעשאל. ועבדי דוד היכו מבנימין, ובאנשי אבנר 360 איש מתו. ויישאו את עשאל ויקברו בקבר אביו אשר בית לחם, וילכו כל הלילה יואב ואנשיו, ויאור להם בחברון. פרק ג'. ותהי המלחמה ארוכה בין בית שאול ובין בית דוד, ודוד הולך בחזק ובית שאול הולכים בדלים. ויוולדו לדוד בנים בחברון, ויהי זכורו אמנון לאחינועם היזרעאלי, ומשנהו כלאב לאביגיל אשת נבל הכרמלי, והשלישי אבשלום בן מעכה בת תלמי מלך בשיר, והרביעי אדוניה בן חגית, והחמישי שפתיה בן אביטל, והשישי יתרעם לעגלה אשת דוד. אלה יולדו לדוד בחברון. ויהי בהיות המלחמה בין בית שאול ובין בית דוד, ואבנר היה מתחזק בבית שאול, ובשאול פילגש ושמה רצפה בת איה. ויאמר אל אבנר, מדוע באת אל פילגש אבי? ויחר לאבנר מאוד על דברי איש בוקר. ויאמר, הראש כלב אנוכי אשר ליהודה, היום אעשה חסד עם בית שאול אביך אל אחיו ואל מרעהו, ולא ימצאתיך ביד דוד, ותפקוד עלי עוון האישה הזאת. כה יעשה אלוהים לאבנר וכה יוסיף לו, כי כאשר נשבע אדוני לדוד כי כן אעשה לו, והעביר הממלכה מבית שאול, ולהקים את כיסא דוד על ישראל ועל יהודה מדן ועד באר שבע.
ולא יכול עוד להשיב את אבנר דבר מיראתו אותו. וישלח אבנר מלאכים אל דוד תחתיו למור, למי ארץ? למור, קורתה וריתך איתי, והנה ידי עמך להסב אליך את כל ישראל. ויאמר, טוב, אני אכרות איתך ברית, אך דבר אחד אנוכי שואל מאיתך למור, לא תראה את פניי, כי אם לפני הביאך את מיכל בת שאול, ובואך לראות את פניי. וישלח דוד מלאכים אל איש בוסת, בן שאול למור, תנה את אשתי את מיכל, אשר הרסתי לי, ומאה עורלות בנשתי. וישלח איש בוסת, ויקחיה מעין איש, מעין פלטיאל בן ליש. וילך איתה אישה, הלוך ובכו אחריה עד בחורי. ויאמר אליו אבנר, לך, שוב, וישוב. ודבר אבנר היה עם זקני ישראל למור, גם תמול גם שלשום הייתם מבקשים את דוד למלך עליכם, ועתה עשו. ואדוני אמר אל דוד למור, ביד דוד עבדי הושיע את עמי ישראל מיד פלישתים ומיד כל אויביהם. וידבר גם אבנר באוזני בנימין, וילך גם אבנר לדבר באוזני דוד בחברון את כל אשר טוב בעיני ישראל ובעיני כל בית בנימין. ויבוא אבנר אל דוד חברון ואיתו 20 אנשים. ויעש דוד לאבנר ולאנשים אשר איתו לשתה. ויאמר אבנר אל דוד, אקומה ואליך, ואקד בזה אל אדוני המלך את כל ישראל, ויכרתו איתך ברית, ומלכת בכל אשר תאבה נפשך. וישלח דוד את אבנר, וילך בשלום. והנה עבדי דוד ויואב באו מהגדוד, ושלל רב עמם הביאו. ואבנר איננו עם דוד בחברון, כי שלחו וילך בשלום. ויואב וכל הצבא אשר איתו באו, ויגידו ליואב למור, בא אבנר בן נר אל המלך, וישלחהו וילך בשלום. ויבוא יואב אל המלך, ויאמר, מה עשית? הנה בא אבנר אליך, למה זה שלחתו וילך הלוך? ידעת את אבנר בן נר, כי לחטאתך בא, ולדעת את מוצאתך ואת מובאיך, ולדעת את כל אשר אתה עושה. ויצא יואב מעין דוד, וישלח מלאכים אחרי אבנר, וישיבו אותו מבור הסירה, ודוד לא ידע. וישב אבנר חברון, ויצאו יואב לתוך השער, ודבר איתו בשבי, ויצאו שם החומץ, וימות בדם עשאל אחיו. וישמע דוד מאחריכם, ויאמר, נקי אנוכי וממלכתי מעם אדוני עד עולם, נדמה אבנר בן נר. יחולו על ראש יואב ואל כל בית אביו, ואל יתקרב מבית יואב זב ומצורע, ומחזיק בפלט ונופל בחרב וחסר לחם. ויואב ואבישי אחיו הרגו לאבנר על אשר המיד את עשאל אחיהם בגבעון במלחמה. ויאמר דוד אל יואב ואל כל העם אשר איתו, הרעו בזכם וחגרו סכין וסופדו לפני אבנר והמלך דוד הולך אחרי המלחמה. ויקברו את אבנר בחברון,
וישא המלך את קולו, וייף אל קדר אבנר, וייבכו כל העם. ויקונן המלך אל אבנר ויאמר, הקמות נבל ימות אבנר, ידיך לא אסורות ורגליך לא לנחושתיים הוגשו, כי נפול לפני בני עוולה נפלת. ויוסיפו כל העם לבכות עליו, ויבוא כל העם להברות את דוד לחם בעוד היום, וישבע דוד לאמור, בוא יעשה לי אלוהים וכה יוסיף, אם לפני בוא השמש את עם לחם או כל מאומה. כל העם הכירו, ויתב בעיניהם ככל אשר עשה המלך בעיני כל העם טוב. ויראו כל העם וכל ישראל ביום ההוא, כי לא הייתה מהמלך להמיד את אבנר בנר. ויאמר המלך אל עבדיו, הלא תדעו כי שר וגדול נפל היום הזה בישראל, ואנוכי היום רך ומשוח מלך, והאנשים האלה בני צרויה קשים ממני. משלם אדוני לעושה הרעה כרעתו. פרק ד'. וישמע בן שאול כי מת אבנר בחברון, וירקו ידיו, וכל ישראל נבהלו. ושני אנשים שרי גדודים היו בן שאול, שם האחד בענק ושם השני רחב, בני רימון הבארותי מבני בנימין, כי גם בארות מחשב על בנימין. ויברחו הבארותים גיטיימה, ויהיו שם גרים עד היום הזה. בן יהונתן בן שאול בן נחר עדיין, בן 5 שנים היה, ובו שמועת שאול יהונתן מישראל. ותישאהו אומנתו ותנו, ויבחוזה לנוס, ויפול, ויפסח ושמו מדיבור. וילכו בני רימון הבארותי רחב ובענה, ויבואו כחום היום אל בית איש בושת, והוא שוכב את משכב הצהריים. והן נבאו עד תוך הבית לוקחי חיטים, ויקוהו אל החומש, ורחב ובענה אחיו נמלטו. ויבואו הבית, והוא שוכב על מיטתו בחדר משכבו, ויקוהו וימיתוהו, ויסירו את ראשו, ויקחו את ראשו, וילכו דרך הערבה כל הלילה. ויביאו את ראש איש בושת אל דוד חברון, ויאמרו אל המלך, הנה ראש איש בושת בן שאול אויבך, אשר ביקש את נפשך, וייתן אדוני לאדוני המלך נקמות היום הזה לשאול ומזרעו. ויעם דוד את רכה ואת בענה אחיו בני רימון הבארותי, ויאמר להם, היי אדוני אשר פדה את נפשי מכל צרה, והמגיד לי לאמור, הנה מת שאול, והוא היה כמבשר בעיניו, ואוחזה בו ואהרגהו בציקלג אשר לתיתי לו בשורה. אף כי אנשים רשעים הרגו את איש צדיק בביתו על משכבו, ועתה הלא אבקש את דמו מידכם, וביערתי אתכם מן הארץ. ויצב דוד את הנערים ויהרגו, ויקצצו את ידיהם ואת רגליהם, ויתלו על הברכה בחברון, ואת ראש איש בושת לקחו, ויקברו בקבר אבנר בחברון. פרק ה'.
ויבואו כל שבטי ישראל אל דוד חברון, ויאמרו לאמור, הננו עצמך ובשרך אנחנו. גם אתמול גם שלשום, בהיות שאול מלך עלינו, אתה היית המוציא והמביא את ישראל. ויאמר אדוני לך, אתה תראה את עמי את ישראל, ואתה תהיה לנגיד על ישראל. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה, ויכרות להם המלך דוד ברית בחברון לפני אדוני, וימשחו את דוד למלך על ישראל. בן 30 שנה דוד במולכו, 40 שנה מלך בחברון, מלך על יהודה 7 שנים ו6 חודשים, ובירושלים מלך 33 שנה על כל ישראל ויהודה. וילך המלך ואנשיו ירושלים אל היבושי יושב הארץ, ויאמר לדוד לאמור, לא תבוא הנה, ואם הסירך העברים והפסטים לאמור, לא יבוא דוד הנה. וילכות דוד את מצודת ציון, היא עיר דוד. ויאמר דוד ביום ההוא, כל מכה יבושי ויתבע בצינור, ואת הפסטים ואת העברים שנואי נפש דוד, על כן יאמרו, עיוור ופסטיה לא יבוא אל הבית. וישב דוד במצודה, ויקרא לה עיר דוד, ויבן דוד סביב מן המילו בביתה. וילך דוד הלוך וגדול, ואדוני אלוהי צבאות עמו. וישלח חירם מלך צור מלאכים אל דוד, ועצי ערבים וחרשי עץ וחרשי אבן קיר, ויבנו בית לדוד. וידע דוד כי הכינו אדוני למלך על ישראל, וכי נישא ממלכתו בעבור עמו ישראל. ויקח דוד עוד פלגשים ונשים מירושלים אחרי בואו מחברון, ויתוולדו עוד לדוד בנים ובנות. ואלה שמות הילודים לו בירושלים, שמוע ושומע ונתן ושלמה, ויבחר ואלישוע ונפש ויחיע, ואלישמע ואלידע ואלישפלת. וישמעו פלישתים כי מה שקרו את דוד למלך על ישראל, ויעלו כל פלישתים לבקש את דוד, וישמע דוד וירד אל המצודה. ופלישתים באו וינטשו בעמק רפאים, וישאל דוד באדוני לאמור, האעלה אל פלישתים, התיתנם בידי? ויאמר אדוני אל דוד, עלה, כי נתון אתן את הפלישתים בידיך. ויבוא דוד בבעל פרסים, ויקם שם דוד, ויאמר, פרץ אדוני את אויביי לפניי כפרץ מים, על כן קרא שם המקום ההוא בעל פרסים. ויעזבו שם את עזבתיהם, ויסאב דוד באנשיו. ויוסיפו עוד פלישתים לעלות, וינקשו בעמק רפאים. וישאל דוד באדוני ויאמר, לא תעלה, הסב אל אחריהם, ובאת להם ממול בחיים. והיא, ששומעתה את כל צעדה וראשי הבחיים, אז תחרץ, ואז יצא אדוני לפניך להפקות במחנה פלישתים. ויעש דוד כן, כאשר ציווהו אדוני, ויח את פלישתים מגבע עד בואך גזר. פרק ו. ויוסף עוד דוד אל כל בחור בישראל 30 א',
ויקום וילך דוד וכל העם אשר איתו מבעלי יהודה להעלות משם את ארון האלוהים אשר נקרא שם שם אדוני צבאות יושב הקרובים עליו. וירכיבו את ארון האלוהים אל עגלה חדשה ויסעוהו מבית אבינדב אשר בגבעה ועוזה ואחיו בני אבינדב מוהבים את העגלה חדשה. ויסעוהו מבית אבינדב אשר בגבעה עם ארון האלוהים ואחיו הולך לפני הארון. ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני אדוני בכל עצי ורוחים ובכינורות ובנבלים ובתופים ובמנעמים ובצלצלים. ויבואו עד גורן נכון וישלח עוזה אל ארון האלוהים ויאכל בו כי שמתו הבקר. וייחר אף אדוני בעוזה ויקהו שם האלוהים על השל וימות שם עם ארון האלוהים. וייחר לדוד על אשר פרץ אדוני פרץ בעוזה ויקרא למקום ההוא פרץ עוזה עד היום הזה. וירא דוד את אדוני ביום ההוא ויאמר איך יבוא אליי ארון אדוני. ולא אבא דוד להסיר אליו את ארון אדוני על עיר דוד. ויתהו דוד בית עובד אדום הגיתי. וישב ארון אדוני בית עובד אדום הגיתי 3 חודשים. ויברך אדוני את עובד אדום ואת כל ביתו. ויוגד למלך דוד לאמור ברך אדוני את בית עובד אדום ואת כל אשר לו בעבור ארון האלוהים. וילך דוד ויעל את ארון האלוהים מבית עובד אדום עיר דוד בשמחה. ויהי כי צעדו נושא ארון אדוני 6 צעדים ויזבח שור ומרי. ודוד מחרקר בכל עוז לפני אדוני ודוד חבור אפוד בד. ודוד בכל בית ישראל מעלים את ארון אדוני בתרועה ובכל שופר. והיה ארון אדוני בעיר דוד ומיכל בת שאול נשקפה בעד החלון ותרא את המלך דוד מפזז ומחרקר לפני אדוני ותכבז לו בליבה. ויביאו את ארון אדוני ויציגו אותו במקומו בתוך האוהל אשר נטע לו דוד. ויעל דוד עולות לפני אדוני ושלמים. ויחל דוד מהעלות העולה והשלמים ויברך את העם בשם אדוני צבאות. ויחלק לכל העם לכל המון ישראל למאיש ועד אישה לאיש חלת לחם אחת ואשפר אחד ואשישה אחת. וילך כל העם איש לביתו. וישוב דוד לברך את ביתו ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד ותאמר מה נכבד היום מלך ישראל אשר נגלה היום לעיני אמהות עבדיו כהגלות נגלות אחד הריקים. ויאמר דוד אל מיכל לפני אדוני אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו לצוות אותי נגיד על עם אדוני על ישראל ושיחקתי לפני אדוני ונקלותי עוד מזאת והייתי שפל בעיניי ועם האמהות אשר אמרת עמם התכבדה. ולמיכל בת שאול לא היה לה ילד עד יום מותה. פרק זין. ויהי כי ישב המלך בביתו ואדוני הניח לו מסביב מכל אויביו. ויאמר המלך אל נתן הנביא ראנה אנוכי יושב בבית ארזים וארון האלוהים יושב בתוך היריעה. ויאמר נתן אל המלך כל אשר בלבדך לך עשה כי אדוני עמך.
ויהי בלילה ההוא, ויהי דבר אדוני אל נתן לאמור, לך ואמרת אל עבדי אל דוד. כה אמר אדוני, האתה תבנה לי בית לשבתי, כי לא ישבתי בבית למיום העלותי את בני ישראל ממצרים ועד היום הזה, ואהיה מתהלך באוהל ובמשכן. וכל אשר התהלכתי לכל בני ישראל, הדבר דיברתי את אחד שבטי ישראל, אשר ציוויתי לראות את עמי את ישראל לאמור, למה לא בניתם לי בית ארזים? ועתה, כה תאמר לעבדי לדוד, כה אמר אדוני צבאות, אני לקחתיך מן הנבא מאחר הצאן להיות נביא על עמי על ישראל. ואהיה עמך בכל אשר הלכת, ואחרית את כל אויביך מפניך, ועשיתי לך שם גדול כשם הגדולים אשר בארץ. ושמתי מקום לעמי לישראל, ולתעתיד ושכן תחתיו, ולא ירגז עוד, ולא יוסיפו בני עוולה לענותו כאשר בראשונה. ולמן היום אשר ציוויתי שופטים על עמי ישראל, והניחותי לך מכל אויביך, והגיד לך אדוני, כי בית יעשה לך אדוני. כי ימלאו ימיך, ושכבת את אבותיך, והקימותי את זרעך אחריך, אשר יצא ממעיך, והכינותי את ממלכתו. הוא יבנה בית בשמי, וכוננתי את כיסא ממלכתו עד עולם. אני אהיה לו לאב, והוא יהיה לי לבן, אשר בהעבותו, והוכחתיו בשבט אנשים, ובנגעי בני אדם. וחסדי לא יסור ממנו, כאשר הסירותי מעין שאול, אשר הסירותי מלפניך. ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם לפניך, כסאך יהיה נכון עד עולם. ככל הדברים האלה וככל החיזיון הזה, כן דיבר נתן אל דוד. ויבוא המלך דוד, וישב לפני אדוני ויאמר, מי אנוכי אדוני אלוהים ומי ביתי, כי הביא אותני עד הלום? ותקטן עוד זאת בעיניך אדוני אלוהים, ותדבר גם אל בית עבדך למרחוק, וזאת תורת האדם אדוני אלוהים. ומה יוסיף דוד עוד לדבר אליך, ואתה ידעת את עבדך אדוני אלוהים. ועבור דבריך וחיבך עשית את כל הגדולה הזאת להודיע את עבדך. על כן גדלת אדוני אלוהים, כי אין כמוך ואין אלוהים זולתך, ככל אשר שמענו בפוסנו. ומי כעמך כישראל, גוי אחד בארץ, אשר הלכו אלוהים לפתות לו לעם, ולשום לו שם, ולעשות לכם הגדולה ונוראות לארצך, מפני עמך אשר פדית לך ממצרים, גויים ואלוהיו. ותכונן לך את עמך ישראל לך לעם עד עולם, ואתה אדוני היית להם לאלוהים. ואתה אדוני אלוהים, הדבר אשר דיברת על עבדך ועל ביתו, הקם עד עולם, ועשה כאשר דיברת. ויגדל שמך עד עולם לאמור, אדוני צבאות אלוהים על ישראל, ובית עבדך דוד יהיה נכון לפניך. כי אתה אדוני צבאות אלוהי ישראל, גלית את אוזן עבדך לאמור, בית אבנה לך. על כן מצא עבדך את ליבו להתפלל אליך,
את התהילה הזאת. ואתה, אדוני אלוהים, אתה הוא האלוהים, ודבריך יהיו אמת, ותדבר אל עבדך את הטובה הזאת. ואתה, פועל וברך את בית עבדך, להיות לעולם לפניך, כי אתה, אדוני אלוהים, דיברת, ומברכתך יבורך בית עבדך לעולם. פרק ח'. ויהי אחרי כן, ויקח דוד את פלישתים ויכניעם, ויקח דוד את מתק האמה מיד פלישתים, ויקח את מואב וימדדם בחבל השכם אותם ארצה, וימדד שני חבלים להביט ומלוא החבל להחיות, ותהי מואב לדוד לעבדים נושאי מנחה. ויקח דוד את הדד עזר בן רחוב מלך צובה, ולכתו להשיב ידו בנהר פרת. וילכוד דוד ממנו 1,700 פרשים ו-20 אלף איש רגלים, ויעקר דוד את כל הרכב, ויותר ממנו 100 רכב. ותבוא ארם דמשק לעזור להדד עזר מלך צובה, ויקח דוד בארם 22 אלף איש. ויישם דוד נציבים בארם דמשק, ותהי ארם לדוד לעבדים נושאי מנחה, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך. ויקח דוד את שלטי הזהב אשר היו אל עבדי הדד עזר, ויביאם ירושלים. ומבטח ומברותיתי ערי הדד עזר לקח המלך דוד נחושת הרבה מאוד. וישמע תועי מלך חמת כי היכה דוד את כל חיל הדד עזר, וישלח תועי את יורם בנו אל המלך דוד לשאול לו לשלום ולברכו על אשר נלחם בהדד עזר, ויקהו כי איש מלחמות תועי היה הדד עזר, ובידו היו כלי חסר וכלי זהב וכלי נחושת. גם אותם הקדיש המלך דוד לאדוני עם הכסף והזהב אשר הקדיש מכל הגויים אשר כיבש, מארם וממואב ומבני עמון ומפלישתים ומעמלק ומשלל הדד עזר בן רחוב מלך צובה. ויעש דוד שם בשובו מהכותו את ארם בגי מלח שמונה 10 אלף. ויישם באדום נציבים, בכל אדום שם נציבים, ויהי כל אדום עבדים לדוד, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך. וימלוך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. ויואב בן צרויה על הצבא, והושפט בן אחילוד מזכיר, וצדוק בן אחיקור, ואחימלך בן אביתר כהנים, ושריה שופר, ובניהו בן יהוידע, והקרתי והפלתי, ובני דוד כהנים. ויאמר דוד, אחי יש עוד אשר נותר לבית שאול, ואעשה עמו חסד בעבור יהונתן. ולבית שאול עבד ושמו ציווה, ויקראו לו אל דוד. ויאמר המלך אליו, האתה ציווה? ויאמר עבדך. ויאמר המלך, האפס עוד איש לבית שאול, ואעשה עמו חסד אלוהים? ויאמר ציווה אל המלך, עוד בן ליהונתן נכה רגליים. ויאמר לו המלך, איפה הוא? ויאמר ציווה אל המלך,
הנה הוא בית מחיר בן עמיאל ולא דבר. וישלח המלך דוד ויקחהו מבית מחיר בן עמיאל מלא דבר. ויבוא מחיבושת בן יהונתן בן שאול אל דוד ויפול על פניו וישכחו. ויאמר דוד מחיבושת ויאמר הנה עבדך. ויאמר לו דוד אל תירא, יעשו אעשה עמך חסד בעבור יהונתן אביך, והשיב אותי לך את כל שדה שאול אביך, ואתה תאכל לחם על שולחני תמיד. וישתחו ויאמר מעבדך כי פנית אל הכלב המת אשר כמוני. ויקרא המלך אל ציבה נער שאול ויאמר אליו כל אשר היה לשאול ולכל ביתו נתתי לבן אדונך, ועבדת לו את האדמה אתה ובניך ועבדיך, והבאת והיה לבן אדונך לחם ואכלו, ומתיבושת בן אדונך יאכל תמיד לחם על שולחני, ולציבה 15 בנים ו20 עבדים. ויאמר ציבה אל המלך וכל אשר יצווה אדוני המלך את עבדו הן יעשה עבדך, ומפיבושת אוכל על שולחני כאחד מבני המלך. ולמפיבושת בן קטן ושמו מיכה, וכל מושב בית ציבה עבדים למפיבושת. ומפיבושת יושב בירושלים כי על שולחן המלך תמיד הוא אוכל, והוא פיסח שתי רגליו. פרק י. ויהי אחרי כן, וימות מלך בני עמון, וימלוך חנון בנו תחתיו. ויאמר דוד, אעשה חסד עם חנון בן נחש, כאשר עשה אביו עם מדי חסד. וישלח דוד לנחמו ביד עבדיו אל אביו. ויבואו עבדי דוד ארץ בני עמון. ויאמרו שרי בני עמון אל חנון אדוניהם, המכבד דוד את אביך בעיניך, תשלח לך מנחמים, הלא בעבור חקור את העיר ולרגלה ולהוכחה שלח דוד את עבדיו אליך. ויקח חנון את עבדי דוד, ויגלח את חצי זקנם, ויכרות את מדביהם בחצי עד שתותיהם, וישלחם. ויגיד לדוד וישלח לקראתם, כי היו האנשים נכלמים מאוד. ויאמר המלך, שבו ביריחו, עד יצמח זקנכם ושבתם. ויראו בני עמון כי נבאשו בדוד, וישלחו בני עמון, ויזכרו את ארם בית רחוב, ואת ארם צובה 20,000 רגלי, ואת מלך מעתה 1,000 איש, ואיש טוב 12,000 איש. וישמע דוד וישלח את יואב ואת כל הצבא הגיבורים. ויצאו בני עמון ויערכו מלחמה פתח השער, וארם צובה ורחוב ואיש טוב ומעתה לבדם בשדה. וירא יואב כי הייתה אליו בני המלחמה מפנים ומאחור, ויבחר מכל בחורי ישראל ויערוך לקראת ארם, ואת יתר העם נתן ביד אבשי אחיו ויערוך לקראת בני עמון. ויאמר אם תחזק ארם ממני והיית לי לשועה, ואם בני עמון יחזקו ממך והלכתי להושיע לך, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו, ואדוני
יעשה הטוב בעיניו. ויגש יואב והעם אשר עמו למלחמה בארם, וינוסו מפניו. ובני עמון ראו כי נס ארם, וינוסו מפני אבישי, ויבואו העיר, ויישב יואב מעל בני עמון, ויבוא ירושלים. וירא ארם כי נפגש לפני ישראל, ויאספו יחד. וישלח הדד עזר, ויוצא את ארם אשר מעבר הנהר, ויבואו חילם, ושובח שר צבא הדד עזר לפניהם. ויוגד לדוד, ויאסוף את כל ישראל, ויעבור את הירדן, ויבוא חילמה, ויערכו ארם לקראת דוד, וילחמו עמו. וינוס ארם מפני ישראל, ויהרוג דוד מארם 700 רכב ו-40 אלף פרשים, ואת שובח שר צבאו היכה וימות שם. ויראו כל המלכים עבדי הדד עזר כי נגפו לפני ישראל, וישלימו את ישראל, ויעבדום, ויראו ארם להושיע עוד את בני עמון. פרק י"א. ויהי לתשובת השנה לעת צאת המלכים, וישלח דוד את יואב ואת עבדיו עמו ואת כל ישראל, וישחיתו את בני עמון, ויפטירו על רבה, ודוד יושב בירושלים. ויהי לעת הערב, ויקום דוד מעל משכבו, ויתהלך על גג בית המלך, וירא אישה רוחצת מעל הגג, והאישה טובת מראה מאוד. וישלח דוד, וידרוש לאישה, ויאמר, הלא זאת בת שבע, בת אליעם, אשת אוריה החיתי. וישלח דוד מלאכים, ויקחיה, ותבוא אליו, וישכב עמה, והיא מתקדשת מטומאתה, ותשוב אל ביתה. ותהר האישה, ותשלח ותגד לדוד, ותאמר, הרע אנוכי. וישלח דוד אל יואב, שלח אליי את אוריה החיתי. וישלח יואב את אוריה אל דוד, ויבוא אוריה אליו. וישאל דוד לשלום יואב ולשלום העם ולשלום המלחמה. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך ורחץ רגליך. ויצא אוריה מבית המלך, ותצא אחריו משאת המלך. וישכב אוריה פתח בית המלך את כל עבדי אדוניו, ולא ירד אל ביתו. ויגידו לדוד לאמור, לא ירד אוריה אל ביתו. ויאמר דוד אל אוריה, הלא מדרך אתה בא, מדוע לא ירדת אל ביתך? ויאמר אוריה אל דוד, הארון בישראל ויהודה יושבים בסוכות, ואדוני יואב ועבדי אדוני על פני השדה עולים, ואני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי, חייך וחנפך אם תעשה את הדבר הזה. ויאמר דוד אל אוריה, שב בזה גם היום, ומחר אשר יחקה, וישב אוריה בירושלים ביום הרוך וממוחרם. ויקרא לו דוד, ויוכל לפניו, ויש, וישקרב. ויצא בערב משכב ומשכבו עם עבדי אדוניו, ואל ביתו לא ירד. ויהי בבוקר, ויכתוב דוד ספר אל יואב,
וישלח ביד אוריה, ויכתוב לספר לאמור, הבו את אוריה אל מול פני המלחמה החזקה, ושבתם מאחריו וניקה במת. ויהי בשמור יואב אל העיר, וייתן את אוריה אל המקום אשר ידע כי אנשי חיל שם. ויצאו אנשי העיר ויילחמו את יואב, וייפול מן העם מעבדי דוד, וימות גם אוריה החיתי. וישלח יואב ויגש לדוד את כל דברי המלחמה, ויצב את המלאך לאמור, וחלותך את כל דברי המלחמה לדבר אל המלך. והיה אם תעלה חמת המלך ואמר לך, מדוע נפגשתם אל העיר להילחם, הלא ידעתם את אשר יורו מעל החומה? מי היכה את אבימלך בן ירובשת, הלא אישה השליחה עליו תלח רכב מעל החומה וימות ותהת? למה ניגשתם אל החומה? ואמרת, גם עבדך אוריה החיתי מת. וילך המלאך ויבוא ויבגד לדוד את כל אשר שלחו יואב. ויאמר המלאך אל דוד, יגברו עלינו האנשים, ויצאו אלינו השדה, ונהיה עליהם עד פתח השער. ויורו המורים אל עבדיך מעל החומה, וימותו מעבדי המלך, וגם עבדך אוריה החיתי מת. ויאמר דוד אל המלאך, בוא תאמר אל יואב, אל ירע בעיניך את הדבר הזה, כי חזו וחזה תאכל לחרב. החזק מלחמתך אל העיר, והרסה וחזקהו. ותשמע אשת אוריה, כי מת אוריה אישה, ותשקוד על בעלה, ויעבור האבל. וישלח דוד ויעשתה אל ביתו, ותהי לו לאישה, ותלד לו בן, וירע הדבר אשר עשה דוד בעיני אדוני. פרק י"ב. וישלח אדוני את נתן אל דוד, ויבוא אליו, ויאמר לו, שני אנשים היו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד רש. לעשיר היה צאן ובקר הרבה מאוד, ולרש אין כל, כי אם כבשה אחת קטנה אשר קנה, ויחייה ותגדל עמו ועם בניו יחדיו, מפיתו תאכל ומכוסו תשתה ובחיקו תשכב, ותהי לו כבן. ויבוא הלך לאיש העשיר, ויחמול לקחת מצונו ומבחקרו לעשות לאורח הבא לו, ויקח את כבשת האיש הרש, ויעשה לאיש הבא אליו. ויחר אף דוד באיש מכל, ויאמר אל נתן, חי אדוני כי בן מוות האיש העושה זאת, ואת הכבשה ישלם ארבעתיים, עקב אשר עשה את הדבר הזה ועל אשר לא חמל. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש. כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי משחתיך למלך על ישראל, ואנוכי הצנתיך מיד שאול, ואתנה לך את בית אדוניך ואת נשי אדוניך וחיקיך, ואתנה לך את בית ישראל ויהודה, ואם מעט ואוסיפה לך כהנה וכהנה. מדוע בזית את דבר אדוני לעשות הרע בעיניי,
את אוריה החיתי הכית בחרב, ואת אשתו לקחת לך לאישה, ואותו הרקת בחרב בני עמון. ועשה לא תסור חרב מביתך עד עולם, עקב כי הזיתני ותיקח את אשת אוריה החיתי להיות לך לאישה. כה אמר אדוני, הנני מקים עליך רעה מביתך, ולקחתי את נשיך לעיניך, ונתתי לרעיך, ושכב עם נשיך לעיני השמש הזאת. כי אתה עשית וסתר, ואני אעשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. ויאמר דוד אל נתן, חטאתי לאדוני. ויאמר נתן אל דוד, גם אדוני העביר חטאתך, לא תמות. אפס כי ניאץ ניאצת את אויבי אדוני בדבר הזה, גם הבן הילוב לך מות ימות. וילך נתן אל ביתו, ויגוף אדוני את הילד אשר ילדה אשת אוריה לדוד, ויאנש. וימקש דוד את האלוהים בעד הנער, ויגע צום דוד צום, ובא ולם ושכב ארצה. ויקומו זקני ביתו עליו להקימו מן הארץ, ולא אבא ולא ברא איתם לחם. ויהי ביום השביעי בימות הילד, ויראו עבדי דוד להגיד לו כי מת הילד, כי אמרו הנה להיות הילד חי, דיברנו אליו ולא שמע בקולנו, ואיך נאמר אליו מת הילד ועשה רעה. וירא דוד כי עבדיו מתלחשים, ויבן דוד כי מת הילד, ויאמר דוד אל עבדיו, המת הילד? ויאמרו מת. ויקום דוד מהארץ, וירחץ, ויצייחת, ויחלף סמלותיו, ויבוא בית אדוני וישתחו, ויבוא אל ביתו, וישאל, וישימו לו לחם ויאכל. ויאמרו עבדיו אליו, מה הדבר הזה אשר עשית? בעבור הילד חי צמת וטבת, וכאשר מת הילד קמת ותאכל לחם. ויאמר, בעוד הילד חי צמתי ואבכה, כי אמרתי מי יודע, וחנני אדוני וחי הילד, ואתה מת, למה זה אני צם? האוכל להשיבו עוד? אני הולך אליו והוא לא ישוב אליו. וינחם דוד את בת שבע אשתו, ויבוא אליה וישכב עמה, ותלד בן, ותקרא את שמו שלמה, ואדוני אהבו. וישלח ליד נתן הנביא, ויקרא את שמו ידידיה, ועבור אדוני. וילחם יואב ברפת בני עמון, וילכוד את עיר המלוכה. וישלח יואב מלאכים אל דוד, ויאמר, מלחמתי ברפת, גם לכדתי את עיר המים. ועתה אסוף את יתר העם, וחנה על העיר ולוכדה, בן אלכוד אני את העיר ונקרא שמי עליה. ויאסוף דוד את כל העם, וילך רבתה, ויילחם בה, וילכדה. ויקח את עטרת מלכם מעל ראשו, ומשקלה, כיכר זהב ואבן יקרה. ותהי על ראש דוד, ושלל העיר הוציא הרבה מאוד.
ואת העם אשר בא הוציא, ויישם במגרה ובחריצי הברזל ובמגזרות הברזל, והעביר אותם במלבן, וכן יעשה לכל ערי ולעמון, ויישר דוד לכל העם ירושלים. פרק י"ג. ויהי אחרי כן, ולאבשלום בן דוד אחות יפה ושמה תמר, ויהבהה אמנון בן דוד. ויצר לאמנון להתחלות בעבור תמר אחותו, כי בתולה היא, ויתפלא בעיני אמנון לעשות לה מאומה. ולאמנון ריע ושמו יונדב, בן שמעה אחי דוד, ויונדב איש חכם מאוד. ויאמר לו, מדוע אתה ככה דל בן המלך בבוקר בבוקר, הלא תגיד לי. ויאמר לו אמנון, את תמר אחות אבשלום אחי אני אוהב. ויאמר לו יהונדב, שכב על משקפך והתחל, ובא אביך לראותיך, ואמרת אליו, תאבונה תמר אחותי ותברני לחם, ועשתה לעיני את הבריה למען אשר ארחה ואכלתי מידה. וישכב אמנון ויתחל, ויבוא המלך לראותו, ויאמר אמנון אל המלך, תאבונה תמר אחותי ותלבב לעיני שקפי לבידות ואברי מידה. וישלח דוד אל תמר הביתה למור, וכינה בית אמנון אחיו, ועשי לו הפריה. ותלך תמר בית אמנון אחיה, והוא שוכב, ותיקח את הבצק, ותלש, ותלבב לעיניו, ותבשל את הלבבות. ותיקח את המסרק, ותצוף לפניו, וימאן לאכול. ויאמר אמנון, הוציאו כל איש מעלי, ויצאו כל איש מעלי. ויאמר אמנון אל תמר, הביאי הבריה החדר, ואברי מידך. ותיקח תמר את הלבבות אשר עשת, ותבא לאמנון אחיה אחד, ותפגש אליו לאכול, ויחזק בה. ויאמר לה, בואי שכבי עמי אחותי. ותאמר לו, אל אחי, אל תענני, כי לא יעשה כן בישראל, אל תעשה את הנבלה הזאת. ואני, אנה הוליך את חרפתי, ואתה תהיה כאחד הנבלים בישראל, ואתה דבר נא אל המלך, כי לא ימנעני ממכה. ולא אבא לשמוע בקולה, ויחזק ממנה, ויעניה, וישכב אותה. וישנאיה אמנון, שנאה גדולה מאוד, כי גדולה השנאה אשר שנאה, מאהבה אשר אהבה. ויאמר לה אמנון, קומי לכי. ותאמר לו, על אודות הרעה הגדולה הזאת מאחרת אשר עשית עמי לשלחני, ולא אבא לשמוע לה. ויקרא את נערו משרתו, ויאמר, שלחו נא את זאת מעלי החוצה, ונעול הדלת אחריה. ועליה כתונת פסים, כי כן תלבשנה בנות המלך הבדולות מעילים. ויוצא אותה משרתו החוץ, ונעל הדלת אחריה. ותיקח תמר אפר על ראשה, וכתונת הפסים אשר עליה קרעה, ותשם ידה על ראשה, ותלך הלוך וזעקה. ויאמר אליה אבשלום אחיה, האמינון אחיך היה עמך?
ואתה אחותי, החרישי, אחיכי, אל תשיתי את ליבך לדבר הזה. ותשב תמר ושוממה, את אבשלום אחיה. והמלך דוד שמע את כל הדברים האלה, וייחר לו מאוד. ולא דיבר אבשלום עם אמנון למרע ועדו, כי שנא אבשלום את אמנון, על דבר אשר עינה את תמר אחותו. ויהי לשנתיים ימים, ויהיו בוזזים לאבשלום, ובעל חצור אשר עם שפריים, ויקרא אבשלום לכל בני המלך. ויבוא אבשלום אל המלך, ויאמר, הננה בוזזים לעבדך. ילך נא המלך בעבדיו עם עבדך. ויאמר המלך אל אבשלום, אל בני, אל נא נלך כולנו, ולא נכבד עליך. ויפרוץ בו, ולא אבא ללכת, ויברכהו. ויאמר אבשלום, ולא, ילך נא איתנו אמנון אחי. ויאמר לו המלך, למה ילך עמך? ויפרוץ בו אבשלום, וישלח איתו את אמנון ואת כל בני המלך. ויצב אבשלום את נעריו למור, ראו נא כתוב לב אמנון ביין, ואמרתי עליכם, הכו את אמנון, והמיתם אותו, אל תיראו. הלא, כי אנוכי ציפיתי אתכם, חזקו, תהיו לבני חיל. ויעשו נערי אבשלום לאמנון, כאשר ציפה אבשלום, ויקומו כל בני המלך, וירקדו איש על פרדו, וינוסו. ויהם מבדל, והשמועה באה אל דוד למור, היכה אבשלום את כל בני המלך, ולא מותר מהם אחד. ויקום המלך ויקרע את בגדיו, וישב ארצה, וכל עבדיו ניצבים כרועי בגדים. ויען יונדב בן שמעה אחי דוד ויאמר, אל יאמר אדוני את כל הנערים בני המלך המיתו, כי אמנון לבדו מת. ועל פי אבשלום הייתה סומה מיום ענותו את תמר אחותו. ועתה, אל יסם אדוני המלך אל ליבו דבר למור, כל בני המלך מתו, כי אם אמנון לבדו מת. ויברח אבשלום, ויישא הנער הצופה את עיניו, ויר והנה עם רב הולכים מדרך אחריו מצד אחר. ויאמר יונדב אל המלך, הנה בני המלך באו, כדבר עבדך כן היה. ויהי כחלותו לדבר, והנה בני המלך באו, ויישאו קולם ויקחו, וגם המלך וכל עבדיו בחו, וכי גדול מאוד. ואבשלום ברח וילך אל תלמי בן עמיהוד, מלך גשור, ויתאבל על בנו כל הימים. ואבשלום ברח וילך גשור, ויהי שם 3 שנים. ותחל דוד המלך לצאת אל אבשלום, כי ניחם על אמנון כי מת. פרק י"ד. וידע יואב בן צרויה כי לב המלך על אבשלום. וישלח יואב תקועה, ויקח משם אישה חכמה, ויאמר אליה, התאבלינה ולבשינה בגדי אבן, ואל תסוכי שמן, והיית כאישה זה ימים רבים מתאבלת על מת. ובאת אל המלך ודיברת אליו כדבר הזה. ויעשה יואב את הדברים בפיה. ותאמר האישה התקועית אל המלך, ותיפול על אפיה ארצה ותפתח לו. ותאמר, הושיעה המלך,
ויאמר לה המלך, מה לך? ותאמר, אבל אישה אלמנה אני, וימות אישי. ולשפחתך שני בנים, וינצו שניהם בשדה, ואין מציל ביניהם. ויקו האחד את האחד, וימת אותו. והנה קמה כל המשפחה על שפחתך, ויאמרו, בני את מכה אחיו, ונמיתהו בנפש אחיו אשר הרג, ונשמידה גם את היורש, וחיבו את גחלתי אשר נשארה, לביתי שים לאישי, שם ושארית על פני האדמה. ויאמר המלך אל הקשה, לכי לביתך, ואני אצווה עלייך. ותאמר האישה התקועית אל המלך, עליי אדוני המלך לעוון ועל בית אבי, והמלך לכסחו נקי. ויאמר המלך המדבר אלייך והבאתו אלייך, ולא יוסיף עוד לבעת בך. ותאמר יזכור נא המלך את אדוני אלוהיך מהרבת גואל הדם לשחק, ולא ישמידו את בני. ויאמר, חי אדוני אם ייפול מסערת בנך ארצה. ותאמר האישה, תדבר נא שפחתך אל אדוני המלך דבר. ויאמר, דברי. ותאמר האישה, ולמה חשבת כזאת על עם אלוהים? ומדבר המלך הדבר הזה כאשם? לבלתי השיב המלך את נדחו? כי מות נמות וכמים הנגרים ארצה, אשר לא יאספו ולא יישא אלוהים נפש, וחשב מחשבות לבלתי נדח ממנו נדח. ועתה אשר באתי לדבר אל המלך אדוני את הדבר הזה, כי יראו לי העם, ותאמר שפחתך הדברנה אל המלך, אולי יעשה המלך את דבר עמתו. וישמע המלך להציל את עמתו מכף האיש, להשמיד אותי ואת בני יחד מן מחלת אלוהים. ותאמר שפחתך, יהיינה דבר אדוני המלך למנוחה, כי כמלאך האלוהים כן אדוני המלך לשמוע הטוב והרע, ואדוני אלוהיך יהי עמך. ויען המלך ויאמר אל האישה, על מה תפחדי ממני דבר אשר אנוכי שואל אותך? ותאמר האישה, ידבר נא אדוני המלך. ויאמר המלך, היה יואב איתך בכל זאת? ותען האישה ותאמר, אין נפשך אדוני המלך, אם איש להאמין ולהשמיד מכל אשר דיבר אדוני המלך, יעבדך יואב הוא ציווני, והוא שם בפיש את כל הדברים האלה. לבעבור סבב את פני הדבר, עשה עבדך יואב את הדבר הזה, ואדוני חכם בחוכמת מלאך האלוהים לדעת את כל אשר בארץ. ויאמר המלך אל יואב, הננה עשיתי את הדבר הזה, ולך השב את הנער את אבשלום. ויפול יואב אל פניו ארצה וישתחו, ויברך את המלך, ויאמר יואב, היום ידע עבדך כי מצאתי חן בעיניך אדוני המלך, אשר עשה המלך את דבר עבדך. ויפום יואב וילך גשורה, ויאבא את אבשלום ירושלים. ויאמר המלך, יסוב אל ביתו ופני לא יראה. ויסוב אבשלום אל ביתו ופני המלך לא ראה.
ואבשלום לא היה איש יפה בכל ישראל להלל מאוד. נתקח רגלו ועד סוף כבודו, לא היה בו מין. ובדם לכו את ראשו, והיה מקץ ימים לימים אשר מגליה, כי כבד עליו בדם לכו, ושקל את שער ראשו, 200 שקלים באבן המלך. ויוולדו לאבשלום שלושה בנים, ובת אחת ושמה תמר. היא הייתה אישה יפת מראה. וישב אבשלום בירושלים שנתיים ימים, ופני המלך לא ראה. וישלח אבשלום אל יואב לשלוח אותו אל המלך, ולא אבא לבוא אליו. וישלח עוד שנית, ולא אבא לבוא. ויאמר אל עבדיו, ראו חלקת יואב אל ידי, ולא שם שעורים. לכו והצטוה באש, ויצידו עבדי אבשלום את החלקה באש. ויקום יואב, ויבוא אל אבשלום הביתה, ויאמר אליו, למה הצידו עבדיך את החלקה אשר לי באש? ויאמר אבשלום אל יואב, הנה שלחתי אליך לאמור, בוהנה, ואשלחה אותך אל המלך, לאמור, למה באתי נפגשו? טוב לראות אני שם, ואתה אראה פני המלך, ואם יש בי עוון, והמיתני. ויבוא יואב אל המלך, ויגד לו, ויקרא אל אבשלום, ויבוא אל המלך, וישתחו לו על אפיו ארצה לפני המלך, וישק המלך לאבשלום. פרק כתבה. ויהי מאחריכם, ויעש לו אבשלום מרכבה ושושים, וחמישים איש רצים לפניו. והשכים אבשלום, ועמד על יד דרך השער, ויהי כל האיש אשר יהיה לו ריב לבוא אל המלך למשפט. ויקרא אבשלום אליו ויאמר, אין מזה עיר עד כאן. ויאמר, מאחד שבטי ישראל עבדיך. ויאמר אליו אבשלום, ראה דבריך טובים ונכוחים, ושומע אל לך מאת המלך. ויאמר אבשלום, מי ישימני שופט בארץ, ועלי יבוא כל איש אשר יהיה לו ריב ומשפט והצדקתיו. והיה בקרב איש להשתחוות לו, ושלח את ידו והחזיק לו ונשק לו. ויעש אבשלום כדבר הזה לכל ישראל אשר יבואו למשפט אל המלך. ויגנב אבשלום את לב אנשי ישראל. ויהי מקץ 40 שנה, ויאמר אבשלום אל המלך, אלך נא ואשלם את נדרי אשר נדרתי לאדוני בחברון, כי נדר נדר עבדך ושבתי הקשור בארם לאמור. אם ישוב ישיבני אדוני ירושלים, ועברתי את אדוני. ויאמר לו המלך, לך בשלום. ויקום וילך חברונה. וישלח אבשלום מרגלים בכל שופטי ישראל לאמור, ושומעכם את כל השופר, ואמרתם, מלך אבשלום בחברון. ואת אבשלום הלכו 200 איש מירושלים, ורואים והולכים לתומם, ולא ידעו כל דבר. וישלח אבשלום את אחיתופל הגילוני, יועץ דוד מעירו מגילו, בזבחו את הזבחים, ויהי הקשר אמיץ, והעם הולך ורב את אבשלום. ויבוא המגיד אל דוד לאמור, היה לב איש ישראל אחרי אבשלום.
ויאמר דוד לכל עבדיו אשר איתו בירושלים, קומו ונברח, כי לא תהיה לנו פלטה מפני אבשלום. מהרו ללכת, ונמהר והשיגנו, והגיח עלינו את הרעה, והיכה העיר לתחרת. ויאמרו עבדי המלך אל המלך, וכל אשר יבחר אדוני המלך, הנה עבדיך. ויצא המלך לכל ביתו ברגליו, ויעזוב המלך את 10 נשים פילגשים לשמור הבית. ויצא המלך וכל העם ברגליו, ויעמדו בית המרחק, וכל עבדיו עוברים על ידו, וכל הקרתי וכל הפלטי וכל הגיטים 600 איש אשר באו ברגלו מגת עוברים על פני המלך. ויאמר המלך אל איתי הגיטי, למה תלך גם אתה איתנו? שוב ושב עם המלך, כי נוכרי אתה וגם גולה אתה במקומך. במול בואך, והיום אני אך עמנו ללכת, ואני הולך על אשר אני הולך. שוב והשב את אחיך, עמך חסד באמת. ויען איתי את המלך ויאמר, אי אדוני וחי אדוני המלך, כי אם במקום אשר יבגה שם אדוני המלך, אם למוות, אם לחגים, כי שם יהיה עבדך. ויאמר דוד אל איתי, לך ועבור. ויעבור איתי הגיטי וכל אנשי, וכל התח אשר יפתור. וכל הארץ בוכים קול גדול, וכל העם עוברים, והמלך עובר בנחל קדרון, וכל העם עוברים על פני דרך את המדבר. והנה גם צדוק וכל הלוויים איתו נושאים את ארון ברית האלוהים, ויציקו את ארון האלוהים, ויעל אביתר עד תום כל העם לעבור מן העיר. ויאמר המלך לצדוק, השב את ארון האלוהים העיר, אם אמצא חן בעיני אדוני, והשיבני והראני אותו ואת נראו. ואם כל יאמר, לא חפצתי בה, הנני יעשה לי כאשר טוב בעיניו. ויאמר המלך אל צדוק הכהן, הרואה אתה, שובה העיר בשלום, ואחימה עצבירך, ויונתן בן אביתר, שני בניכם איתכם. ראו, אנוכי מתמהמה, בערבות המדבר, עד בו דבר, מאמכם להגיד לי. ויקב צדוק ואביתר את ארון האלוהים ירושלים, וישבו שם. ודוד עולה ומעלה הזיתים עולה ובוכה, וראש לא חפוף, והוא הולך יחף, וכל העם אשר איתו חפוף איש ראשו, ועלו עלו ובכו. ודוד הגיד לאמור, אחיתופל בת כושרים עם אבשלום. ויאמר דוד, סכן לה את עצת אחיתופל, אדוני. ויהי דוד בעד הראש, אשר ישתהווה שם לאלוהים, והנה לקראתו חושי הארכי, הרוח בתומתו, באדמה על ראשו. ויאמר לו דוד, אם עברת איתי, והיית עליי למסע, ואם העיר תשוב, ואמרת לאבשלום אבך, אני המלך אהיה, עבד אביך, ואני מאז, ועבדת, ואני עבדך, והפרת לי את עצת אחיתופל. והלא עמך שם, צדוק ואביתר הכהנים, והיה כל הדבר אשר תשמע מבית המלך, תגיד לצדוק ולאביתר הכהנים.
הנה שם עמם פני בניהם אחימעץ לצדוק ויהונתן לאביתר, ושלחתם בידם אליי כל דבר אשר תשמעו. ויבוא חושי רעי דוד העיר, ואף שלום יבוא ירושלים. פרק דצאי. ודוד עבר מעט מהראש, והנה ציוון נער מדיבושת לקראתו, וצמת המורים חבושים ועליהם מתיים לחם ומאה צמודים ומאה חיץ ונגל יעני. ויומר המלך אל ציוון, מה אלה לך? ויומר ציוון, החמורים לבית המלך לרקוד, והמלחם והקיץ לאכול המערים, והגלים לשתות עד יעד במדבר. ויומר המלך, ואיה בן אבניך. ויומר ציווה אל המלך, הנה יושב בירושלים, כי אמר, היום ישיבו לי בית ישראל את ממלכות אבי. ויומר המלך לציווה, הנה לך כל אשר למחיבותו. ויומר ציווה, השתחוויתי, אמצא חן בעיניך, אדוני המלך. ובא המלך דוד עם עד בחורים, והנה משם איש יוצא ממשפחת בצעול, ושמו שמעון בן גרה, יוצא יצא ומקמקם. ויסתכל באבנים את דוד ואת כל עבדי המלך דוד, וכל העם וכל הגיבורים מימינו ומשכמו. וכה אמר שמעון בקללו, צא, צא איש הבדמים ואיש הבדמים יעל. ושיר עליך אדוני כל בני בית שאול אשר מלכת תחתיו. ויתן אדוני את המלוכה ביד אבשלום בניך, והמלך ברעתך כי איש דמים אחתיו. ויאמר אבישי בן צרויה אל המלך, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? אעברנה ואסירה את ראשו. ויאמר המלך, מה לי ולכם בני צרויה? כה יקלל, כי אדוני אמר לו, קלל את דוד. ומי יאמר, מדוע עשית אתכם? ויאמר דוד אל אבישי ואל כל עבדיו, הנה בני אשר יצא ממעי מבקשת נפשי, ואף כי עתה בן הימיני, הניחו לו ויקלל, כי אמר לו אדוני, אולי ירחה אדוני בעיני, והשיב אדוני מטובה, תחת כמלכו היום הזה. וירך דוד באנשה בדר, ושמעי הולך בצלע ההר לאומתו, הלוך ויקלל, ויסקל באבנים לאומתו, ואיפר ואפר. ויבוא המלך וכל העם אשר איתו עייפים, וינפש שם, ואבשלום וכל העם איש ישראל באו ירושלים, ואחיתופל איתו. ויהי כאשר בא חושי הארכיב רעי דוד אל אבשלום, ויאמר חושי אל אבשלום, יחי המלך, יחי המלך. ויאמר אבשלום אל חושי, זה חסדך את רעיך, למה לא הלכת את רעיך? ויאמר חושי אל אבשלום, לא, יאשר בחר אדוני והעם הזה וכל איש ישראל, לא אהיה בגיתו כשם. והשנית, למי אני אעבוד? הלא לפני בנו, כאשר עבדתי לפני אביך, כן אהיה לאביך. ויאמר אבשלום אל אחיתופל, הביאו לכם עצה מה נעשה. ויאמר אחיתופל אל אבשלום, בוא אל פלגי אביך,
אשר הניח לשמור הבית, ושמע כל ישראל כי נכעסת את אביך, וחזקו ידי כל אשר איתך. ויתו לאבשלום האוהל על הגג, ויבוא אבשלום אל פלגשי אביו לעיני כל ישראל. ועצת אחיתופל אשר יעץ בימים ההם, כאשר ישאל איש בדבר האלוהים, כן, כל עצת אחיתופל, גם לדוד, גם לאבשלום. פרק י"ז. ויאמר אחיתופל אל אבשלום, את חרנה 12,000 איש, ואקומה וארדפה אחרי דוד הלילה, ואבוא עליו והוא יגיע ורפא ידיים, והחרפתי אותו, ונס כל העם אשר איתו, והקטתי את המלך לבדו. ואשיבה כל העם אליך, ושוב הכל, האיש אשר אתה מבקש, כל העם דברי שלום. ונשאר הדבר בעיני אבשלום, ובעיני כל זקני ישראל, ויאמר אבשלום, קראנה גם לחושי הארכי, ונשמעה מה בפיו גם הוא. ויבוא חושי אל אבשלום, ויאמר אבשלום אליו לאמור, כדבר הזה דיבר אחיתופל, הנעשה את דברו אם אנו. עשה דבר. ויאמר חושי אל אבשלום, לא טובה העצה אשר יעץ אחיתופל בפעם הזו. ויאמר חושי, אתה ידעת את אביך ואת אנשיו, כי דיבורים המה ומראה נפש המה, כדוד שקול בשדה, ואביך איש מלחמה ולא ילין את הנה עתה הוא נחבא באחד הפחדים או באחד המקומות, והיה כמכל בהם בתחילה, ושמע השומע ואמר, הייתה מדפה בעם אשר אחרי אבשלום. והיא גם בן חי אשר ליבו כלב האריה הימש בלמש. יודע כל ישראל כי דיבור אביך ובני חיל אשר איתו. כי יעצתי ואסוף יאסף עליך כל ישראל מדן ועד באר שבע, כחול אשר על הים לרוב, ופניך הולכים בקרב. ובאנו אליו באחד המקומות אשר נמצא שם, ונחנו עליו. כאשר יפול הטל על האדמה ולא נותר בו, ובכל האנשים אשר איתו גם אחד. ואם אל עיר יאסף, והסיעו כל ישראל אל העיר ההיא חבלים, וסחבנו אותו עד הנחל, עד אשר לא נמצא שם גם קרוב. ויאמר אבשלום בכל איש ישראל, טובה עצת חושי האחי לעצת אחיתופל. אדוני ציפה להפר את עצת אחיתופל הטובה, ובעבור הביא אדוני אל אבשלום את הרעה. ויאמר חושי אל צדוק ואל אביתר הכהנים, כזאת וכזאת יעץ אחיתופל את אבשלום ואת זקני ישראל, וחזות וחזות יעצתי אני. ועתה שלחו מהרה והגידו לדוד לאמור, אל תלן הלילה בערבות המדבר, וגם עבור תעבור בין יבולע למלך ולכל העם אשר איתו. יהונתן ואחימעץ עומדים בעין רוגל, והלכה השפעה והגידה להם, והם ילכו והגידו למלך דוד, כי לא יוכלו להיראות לבוא העירה. ויר אותם נער, ויגד להבשלום, וילכו שניהם מהרה
ויבואו אל בית איש ורעים, ולא באר בחצרות, וירבו שם. ותיקח האישה, ותפרוק את המסך על פני הבאר, ותשלח עליו הריחות, ולא נודע דבר. ויבואו עבדי השלום אל האישה הביתה, ויאמרו, אגיה אך מעט ויהונתן, ותאמר להם האישה, עברו מיכל המים, ויבקשו ולא מצאו, וישובו ירושלים. ויהי אחרי לכתם, ויעלו מהבאר, וילכו ויגידו למלך דוד, ויאמרו אל דוד, קומו ועברו מהרה את המים, כי ככה יעץ עליכם אחיתופל. ויקום דוד וכל העם אשר איתו, ויעברו את הירדן עד אור הבוקר, עד אחד לא נעדר, אשר לא עבר את הירדן. ואחיתופל ראה, כי לא נעשתה עצתו, ויחבוש את החמור, ויקום וילך אל ביתו אל עירו, ויצב אל ביתו, ויחנק, ויאמר, ויתקבר בחבר אביו. ודוד בא מחנימה, ואבשלום עבר את הירדן הוא וכל איש ישראל עמו. ואת המסע שם אבשלום תחת יואב על הצבא, והמסע בן איש ושמו יתרה הישראלי, אשר בא אל אביגל בת נחש, אחות צרויה אל יואב. וייחן ישראל ואבשלום ארץ עד גלעד. ויהי כבוא דוד מחנימה, ושוכי בן נחש מרבת בן עמון, ומחיר בן עמיאל מנודבר, וברזילי הגלעדי מרובלים, משכב בשפות אוכלי יוצר, וחיטים ופעורים וקמח, וקלי ופול בעדשים וקלי, ודבש וחמאה, וצום ושוחות בקר, הגישו לדוד, ולעם אשר איתו לאכול, כי אמרו, העם רעב ועייף, וצמא במדבר. פרק י"ח. ויפקוד דוד את העם אשר איתו, וישם עליהם שרי אלפים ושרי מאות. וישלח דוד את העם השלישית ביד יואב, והשלישית ביד אבישי בן צרויה אחי יואב, והשלישית ביד איתי הגיתי. ויאמר המלך אל העם, יצא אצא גם אני עמכם. ויאמר העם, לא תצא, כי אם נוס ננוס לא ישימו אלינו לב, ואם ימותו חציינו לא ישימו אלינו לב, כי אתה חמונו 10,000, ואתה טוב, כי תהיה לנו מעיר לעזור. ויאמר עליהם המלך, אשר ייטב בעיניכם אעשה. ויעמוד המלך אל יד השער, וכל העם יצאו למאות ולאלפים. ויצב המלך את יואב ואת אבישי ואת איתי לאמור, לאט לי לנער לאבשלום. וכל העם שמעו בצוות המלך את כל הסקרים על דבר אבשלום. ויצא העם השדה לקראת ישראל, ותהי המלחמה ויער אפרים. וינדקו שם עם ישראל לפני עבדי דוד, ותהי שם המגפה גדולה ביום ההוא 20,000. ותהי שם המלחמה נפוצת על פני כל הארץ, וירב היער לאכול בעם מאשר אכלה החרב ביום ההוא. ויקרא אבשלום לפני עבדי דוד, ואבשלום רוכב על הפרך,
ויבוא הפרד תחת צודך. האלה הגדולה, ויחזק ראשו האלה, ויוקם בין השמל ובין הארץ, והפרד אשר תחתיו עבר. וירא איש אב, ויגד ליואב ויאמר, הנה ראיתי את אבשלום תלום באלה. ויאמר יואב לאיש המגיד לו, והנה ראית, ומדוע לא הקדיבו שם ארכה, ועלי לתת לך 10 שקל וחגורה אחת. ויאמר האיש אל יואב, ולו אנוכי שוקל על כפיי 1,000 כסף, לא אשלח ידי אל בן המלך, כי באוזנינו ציפה המלך אותך ואת אבישי ואת איתי לאמור, שמרו מי בנער באבשלום. או עשיתי ונפשי שקר, וכל דבר לא יכחד מן המלך, ואתה תתייצב מנגד. ויאמר יואב, לא כן אוכילה לפניך. ויקח 3 שבטים בכפו, ויתקעם בלב אבשלום, עודנו חי בלב האלה. ויסופו 10 נערים נושאי כלי יואב, ויקחו את אבשלום וימיתוהו. ויתקע יואב בשופר, ויעשב העם מרדוף אחרי ישראל, ויחסק יואב את העם. ויתקעו את אבשלום, וישליחו אותו ויער אל הפחת הגדול, ויתקיבו עליו גל חבנים גדול מאוד, וכל ישראל נעשו איש לאוהליו. ואבשלום לקח ויצם לו בחייו את מצבת אשר בעמק המלך, ואמר אין לי בן בעבור הספיר שמי. ויקרא למצבת על שמו, ויקרא לה יד אבשלום עד היום הזה. ואחימעץ בן צדוק אמר, ארוכה נא ואבשרה את המלך בשפתו אדוני מיד אויבה. ויאמר לו יואב, לא איש בשורה אתה היום הזה, ובשרת ביום אחר, והיום הזה לא תבשר, כי על כן בן המלך מת. ויאמר יואב לכושי, לך הגד למלך אשר ראית. וישלחו כושי ליואב ויגרו. ויוסף עוד אחימעץ בן צדוק, ויאמר אל יואב, יהי מה ארוצה נא גם אני אחרי הכבושי. ויאמר יואב, למה זה אתה רץ בי, ולך אין בשורה מוצאת? יהי מה ארוץ. ויאמר לו רוץ, ויארוץ אחימעץ דרך הכיכר, ויעבור את הכבושי. ודוד יושב בין שני השערים, וילך הצופה אל גג השער אל החומה, ויישא את עיניו ויר, והנה איש רץ לבדו. ויקרא הצופה ויגד למלך, ויאמר המלך, אם לבדו בשורה בפיו, וילך הלוך וקרם. ויר הצופה איש אחר רץ, ויקרא הצופה אל השוער, ויאמר, הנה איש רץ לבדו, ויאמר המלך, גם זה מבשר. ויאמר הצופה, אני רואה את מרוצת הראשון, ומרוצת אחימעץ בן צדוק. ויאמר המלך, איש טוב זה, ואל בשורה טובה יבוא. ויקרא אחימעץ ויאמר אל המלך, שלום. וישתחו למלך לאפר ארצה. ויאמר, ברוך אדוני אלוהיך, אשר סיגר את האנשים, אשר נעשו את ידם, ואדוני המלך. ויאמר המלך, שלום לנער לאבשלום. ויאמר אחימעץ, ראיתי ההמון הגדול,
לשלוח את עבד המלך יואב ואת עבדך, ולא ידעתי מה. ויאמר המלך, שוב התייצב בו, וישוב ויעמוד. והנה הכושי בא, ויאמר הכושי, התבשר אדוני המלך, כי שפותך אדוני היום מיד כל הקמים עליך. ויאמר המלך אל הכושי, השלום למער לאבשלום. ויאמר הכושי, יהיו הנער אויבי אדוני המלך, וכל אשר קמו עליך לרעה. אלף יפה. וירגת המלך ויעל על עליית השער ויש, וכה אמר בלשו, בני אבשלום, בני בני אבשלום, מי ייתן מותי אני תחתיך, אבשלום בני בני. וירגת ליואב, הנה המלך בוכה, ויתאבל על אבשלום. ותהי התשועה ביום ההוא לאבל לכל העם, כי שמע העם ביום ההוא לאמור, ועצב המלך על בנו. ויתגנב העם ביום ההוא לבוא העיר, כאשר יתגנב העם הנכלמים ונוסם במלחמה. והמלך לאט את פניו, ויזעק המלך קול גדול, בני אבשלום, אבשלום בני בני. ויבוא יואב אל המלך הבית, ויאמר, הובסת היום את פני כל עבדיך הממלכים את נפשך היום, ואת נפש בניך ובנותיך, ונפש נשיך, ונפש בלעשיך, ואהבה את שונאיך, ולשלוא את אוהביך, כי התגדת היום, כי אין לך שרים בעבדים, כי ידעתי היום, כאילו אבשלום חי, וכולנו היום מתים, כי אל ישר בעיניך, ואתה תומצא, לדבר על לב עבדיך, כי ואדוני נשבעתי, כי אינך יוצא, אם ילין איש איתך הלילה. ורעה לך זאת מכל הרעה אשר באה עליך מן נעוריך עד עתה. ויקום המלך וישב בשער, לכל העם הגיד לאמור, הנה המלך יושב בשער. ויבוא כל העם לפני המלך, וישראל נס איש לפועלה. ויהי כל העם נדון וכל שופטי ישראל לאמור, המלך הצילנו מכף אויבינו, והוא מילטנו מכף פלישתים, ועתה ברח מן הארץ מעל אבשלום. ואבשלום אשר משכנו עלינו מת פלישתים. ועתה למה אתם מחרישים להשיב את המלך? והמלך דוד שלח אל צדוק ואל אביתן הכהנים לאמור, דברו אל שכני יהודה לאמור, למה קיבלו האחרונים להשיב את המלך אל ביתו? ודבר כל ישראל בא אל המלך אל ביתו. אחי אתם, עצמי ובשרי אתם, ולמה תהיו אחרונים להשיב את המלך? ולעמסה תאמרו, הלא עצמי ובשרי אתה, כה יעשה לי אלוהים וכה יוסיף, אם לא שר צבא תהיה לפניי כל הימים תחת יואב. ויית את לבב כל איש יהודה כאיש אחד, וישלחו אל המלך, שוב אתה וכל עבדיך. ויאסום המלך, ויבוא עד הירדן, יהודה בא הגלגלה ללכת לקראת המלך, להעביר את המלך את הירדן. וימהר שמעי וגרה בן הימיני,
אשר נטבחים, וגרד עם איש יהודה לקראת המלך דוד, ואלף איש עמו מבנימין, וצבא נער ושאול, וחמשת עשר בניו, ועשרים עבדיו איתו, וצלחו הירדן לפני המלך. ועברה העברה להעביר את בית המלך ולעשות הטוב בעיניו, ושמעי ונירה נפל לפני המלך ועוברו בירדן. ויאמר אל המלך, אל יחשוב לי אדוני עוון, ואל תזכור את אשר העבה עבדך. ביום אשר יצא אדוני המלך מירושלים, לסכום המלך אל ליבו, וידע עבדך כי אני חטאתי, והנה באתי היום ראשון לכל בית יוסף לרדת לקראת אדוני המלך. ויען אבישי בן צרויה ויאמר, התחת זאת לא יומת שמי, כי תמלל את משיח אדוני. ויאמר דוד, מה לי ולכן בני צרויה, ותהיו לי היום לשטן? היום יומת איש בישראל, כי הלא ידעתי, כי היום אני מלך עם ישראל. ויאמר המלך אל שמעי, לא תמות. וישבע לו המלך. ומפיבושת בן שאול ירד לקראת המלך, ולא עשה רגליו, ולא עשה שפמו, ואת בגדיו לא חיבש למן היום לכת המלך עד היום אשר בא ושלום. ויהי כי בא ירושלים לקראת המלך, ויאמר לו המלך, למה לא הלכת עמי מפיבושת? ויאמר, אדוני המלך, עבדי רימני, כי אמר עבדך, אכבשה לי החמור, וארכב עליה ואלך את המלך, כי פיסח עבדך. וירגל בעבדך אל אדוני המלך, ואדוני המלך כמלאך האלוהים, ועשה הכל בעיניך. ולא היה כל בית אביך, ואם אנשי מוות לאדוני המלך, ותשת את עבדך ואוכלי שולחניך, ומה יש לי עוד צדקה ולזעוק עוד אל המלך? ויאמר לו המלך, למה תדבר עוד דבריך? אמרתי, אתה וצבא תחלקו את השדה. ויאמר מפיבושת אל המלך, גם את הכל ייקח, אחרי אשר בא אדוני המלך בשלום אל ביתו. וברזילי הגלעדי ירד מרוגלים, ויעבור את המלך הירדן לשלחו את הירדן. וברזילי זקן מאוד, בן 80 שנה, והוא חיכל את המלך בשיבתו ומעניים, כי איש גדול הוא מאוד. ויאמר המלך אל ברזילי, אתה עבור איתי, וחלקלתי אותך עם מדים ירושלים. ויאמר ברזילי אל המלך, כמה ימי שמחגי, כי אעלה את המלך ירושלים. בן 80 שנה אנוכי היום, האדע בין טוב לרע, אם נתעם עבדך את אשר אוכל ואת אשר אשתה, אם אשמע עוד בכל שרים ושרות, ולמה יהיה עבדך עוד למסע אל אדוני המלך? כמעט יעבור עבדך את הירדן את המלך, ולמה יגמלני המלך הגמולה הזאת? ישוב נא עבדך ואמות בעירי עם קבר אבי ואמי, והנה עבדך תמהם יעבור עם אדוני המלך, ועשה לו את אשר טוב בעיניך. ויאמר המלך, איתי יעבור חימהם, ואני אעשה לו את הטוב בעיניך, וכל אשר תבחר עליי אעשה לך. ויעבור כל העם את הירדן,
והמלך אמר, וישת המלך לברזילי, ויברכהו, וישב במקומו. ויעבור המלך עד גלגל, וכמהן עבר עמו, וכל עם יהודה, העבירו את המלך, וגם חצי עם ישראל. והנה כל איש ישראל באים אל המלך, ויאמרו אל המלך, מדוע גנבוך אלו כשירדה, ויעבירו את המלך ואת ביתו את הירדן, וכל אנשי דוד עמו. ויעם כל איש יהודה על איש ישראל, כי קרוב המלך אליי, ולמה זה חרה לך? על הדבר הזה, האכול אכלנו מן המלך, אם נשאת נישא לנו. ויעם איש ישראל את איש יהודה ויאמר, עשר ידות לי במלך, וגם בדוד אני נמנך, ומדוע הקולותנו? ולא היה דברי ראשון לי להשיב את מלכי, ויקש דבר איש יהודה לדבר איש ישראל. ושם נקרא איש בליעל בשמו שבע בן דברי, איש ימיני, ויוקע בשופר ויומר, אין לנו חלק בדוד, ולא נחלה לנו בבן ישראל, איש לאוהליו ישראל. ויעל כל איש ישראל מאחרי דוד, אחרי שבע בן דברי, ואיש יהודה דבקו ומלכם, מן הירדן ועד ירושלים. ויבוא דוד אל ביתו ירושלים, ויקח המלך את עשר נשים כלקשים אשר הניח לשמור הבית, ויתנם בית משמרת ויחלקלם, ועליהם לובה, ותהיינה צהרות עד יום מותן על מנות עדיות. ויאמר המלך אל עמסה, הזעק לי את איש יהודה שלושת ימים, ואתה בוא עמור. וילך עמסה להזעיק את יהודה, ויוחר מן המועד אשר יעבור. ויאמר דוד אל אבישי, אתה ירע לנו שבע בן נשי מן אבשלום. אתה קח את עבדי אדוניך, ורדוף אחריו, בן מצא לו ערים בשורות והציל עינינו. ויצאו אחריו אנשי יואב, והקריתי והפלתי וכל הדיבורים. ויצאו מירושלים לרדוף אחרי שבע בן נשי. הם עם האבן הגדולה אשר בגבעון, ועמסה בא לפניהם, ויואב חגור מידו לבושו, ועליו חגור חרב מצומדת על מותניו ותערה, והוא יצא בתשתול. ויאמר יואב לעמסה, השלום אתה אחי, ותוחז יד ימין יואב בזקן עמסה למשוק לו. העמסה לא נשמר בחרב אשר ביד יואב, ויקהו בה אל העומק, וישפוך מעב ארצה, ולא שענה לו ויאמר. ויואב ואבישי אחיו רדף אחרי שבע בן נשי. ואיש עמד עליו מן נערו יואב ויאמר, מי אשר חפץ ביואב, ומי אשר לדוד אחרי יואב. ועמסה מתגולל בדם בתוך המסולה, וירא האיש יעמד כל העם, ויסוב את עמסה מן המסולה השדה, וישלך עליו בגד, כאשר ראה כל הבא עליו ועמד. כאשר הוגה מן המסילה, עבר כל איש אחרי יואב לרדוף אחרי שבע בן בכרי. ויעבור בכל שבטי ישראל אבלה ובית מעכה וכל הברים,
ויקהלו ויבואו אף אחריו, ויבואו ויבשורו עליו באבלה בית המעכה, וישפכו סוללה אל העיר, ותעמוד בחל, וכל העם אשר את יואב משחיתים להפיל החומה. ותקרא אישה החומה מן העיר, שמעו, שמעו, אמרו נא אל יואב, קרב עד הנה ואדברה אליה. ויקרב אליה, ותאמר האישה, האתה יואב? ויאמר אני. ותאמר לו, שומע דברי אמתך, ויאמר שומע אנוכי. ותאמר לאמור, דבר ידברו בראשונה לאמור, שאול ישאלו ואבל, וכן הסתמנו. אנוכי שלומי אמוני ישראל, אתה מבקש להמית עיר ואם בישראל, למה תבלע נחלת אדוני? ויען יואב ויאמר, חלילה חלילה לי, אם אבלע ואם אשפיך. לא כן הדבר, כי איש מהר אפרים, שפע בן בכדי שמו, נשא ידו במלך בדוד, תנו אותו לבדו, ואליך מעל העיר. ותאמר האישה אל יואב, הנה ראשו מושלך אליך בעד החומה. ותבוא האישה אל כל העם בחוכמתה, ויכרתו את ראש שבע בן בכי, וישליכו אל יואב. ויתקע בשופר, ויפושו מעל העיר איש לאוהליו, ויואב שב ירושלים אל המלך. ויואב אל כל הצבא ישראל, ובניה בן יהוידע על הכרתי ועל הפלתי, ואדורם על המס, והושפט בן אחילוד המסתיר. ושבא סופר וצדוק ואביתר כהנים, וגם עירה היעירי היה כהן לדוד. פרק כ"א. ויהי רעב בימי דוד 3 שנים, שנה אחרי שנה. ויבקש דוד את פני אדוני, ויאמר אדוני אל שאול ואל בית הדמים על אשר המית את הגבעונים. ויקרא המלך לגבעונים ויאמר עליהם, והגבעונים לא מבני ישראל המה, כי אם מיתר האמורים, ובני ישראל נשבעו להם, ויבקש שאול להכותם, וקנותו לבני ישראל ביהודה. ויאמר דוד אל הגבעונים, מה אעשה לכם ובמה אכפר? וברכו את נחלת אדוני. ויאמרו לו הגבעונים, אין לנו כסף וזהב עם שאול ועם ביתו, ואין לנו איש להמית בישראל. ויאמר, מה אתם אומרים אעשה לכם? ויאמרו אל המלך, האיש אשר כילנו ואשר דימה לנו, נשמדנו מהתייצב בכל גבול ישראל. יותן לנו 7 אנשים מבניו, והוקענום לאדוני בגבעת שאול בחיר אדוני. ויאמר המלך, אני אתן. ויחמול המלך על מפיבושת בן יהונתן בן שאול, על שבועת אדוני אשר בנותן בן דוד ובית יהונתן בן שאול. ויקח המלך את 2 בני רצפה, בת איה אשר ילדה לשאול, את ארמוני ואת מפיבושת, ואת 5 בני מיכל בת שאול אשר ילדה לאדריאל בן ברזילי המחולתי. ויתנם ביד הגבעונים, ויקיעום בהר לפני אדוני, ויפלו 7 יחד, והמה הומתו בימי קציר בראשונים, בתחילת קציר שעורים. ותיקח רצפה ותעיה את השק, ותתהו לה אל הצור מתחילת קציר
עד ניתח מים עליהם מן השמיים, ולא נתנה עוף השמיים לנוח עליהם יומם, ואת חיית השדה לילה. ויוגד לדוד את אשר עשתה רצפה ואת היה פילגש שאול. וילך דוד ויקח את עצמות שאול ואת עצמות יהונתן בנו ואת בעלי יבש גלעד אשר גנבו אותם מרחוב בית שם אשר תלאום שמה פלישתים ביום הקוט פלישתים את שאול בת גלבוע. ויעל משם את עצמות שאול ואת עצמות יהונתן בנו ויאספו את עצמות המוקעים. ויקברו את עצמות שאול ויהונתן בנו בארץ בנימין בצלע בקבר קיש אביו. ויעשו כל אשר ציווה המלך ויעתר אלוהים לארץ אחריכם. ותהי עוד מלחמה לפלישתים את ישראל, וירד דוד ועבדיו עמו, וילחמו את פלישתים, ויעף דוד. וישבי בנוב אשר בלידי הרפה, ומשקל כנו 300 משקל נחושת, והוא חגור חדשה, ויומר להכות את דוד. ויעזור לו אבישי בן צרויה, ויח את הפלישתי וימיתהו. אז נשמעו אנשי דוד לו לאמור, לא תצא עוד איתנו למלחמה ולא תכבה את נר ישראל. ויהי אחריכן ותהי עוד המלחמה בגוב עם פלישתים, אז היכה סבכי החושתי את סף אשר בלידי הרפה. ותהי עוד המלחמה בגוב עם פלישתים, ויח אל חנן בין יערי אורגים, בית הלחמי את גוליית הגיטי ועץ חמיתו כמנור אורגים. ותהי עוד מלחמה בגת, ויהי איש מדון באצבעות ידיו באצבעות רגליו 6 ו-6 24 מספר, וגם הוא יולד להרפה. ויחרף את ישראל, ויקהו יהונתן בן שמעה אחי דוד. את 4 אלה יולדו להרפה בגת, ויפלו ביד דוד וביד עבדיו. פרק כ"ב. וידבר דוד לאדוני את דברי השירה הזאת, ויום הציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. ויאמר אדוני סלעי ומצודתי ומפלתי לי, אלוהי צורי אחסבו, מגיני וקרן ישעי, מסגבי ומנוסי, מושיעי מחמאס ושיעני. מהולל אקרא אדוני ומאויביי תתבשע, כי אפקו לי משברי מוות, נחלי ולגעל יבעתו, חבלי שאול ספדו לי, כבדנו לי מוקשי מוות. בצר לי אקרא אדוני, ואל אלוהי אקרא, וישמע מהחלו קולי, ושבעתי באוזניו. ויתגעש ותרעש הארץ, מוסדות השמיים ירגזו, ויתגעשו כי חרה לו, עלה עשן באפו ואש מפיו תוכל, גחלים בערו ממנו. ויית שמיים וירד, וערפל תחת רגליו, וירכב על קירוב ויעו, וירא על קנקרוח. ויש את חושך סביבותיו שוקות, חשרת מים עבי שחקים. מנוגה נגדו בערו גחלי אש, ירעם מן שמיים אדוני, ועליון ייתן קולו.
וישלח חיצים ויחיצם, ברק ויהו. ויראו אפיקי ים, נתגלו מוסדות תבל, וגערת אדוני מנשמת רוח אפו. ישלח ממרום יקחני, ימשני ממים רבים, יצילני מאויבי עז, משונאי תאמצו ממני, יקדמוני ביום עדי, ויהי אדוני משען לי. ויוצא למרחב אותי, יחלצני כחפץ בי, יגמלני אדוני כצדקתי, כבור ידי ישיב לי. כי שמרתי דרכי אדוני, ולא רשעתי מאלוהי. כי כל משפטיו לנגדי, וחוקותיו לא אסור ממנה. ואהיה תמים לו, ואשתמרה מעבוני. וישב אדוני לי כצדקתי, כבורי לנגד עיניו. עם חסיד תתחסד, עם דיבור תמים תתמם, עם נבר תתבר, ועם עיקש תתפל. ואת עם עמי תושיע, ועיניך על רמים תשפיל. כי אתה נרי אדוני, ואדוני יגיע חושתי. כי בך ארוץ גדות, באלוהי אדלק שור. האל תמים דרכו, אמרת אדוני צרופה, מגן הוא לכל החוסים בו. כי מי אל מבלעדי אדוני, ומי צור מבלעדי אלוהינו. האל מעוזי חיל, ויתר תמים דרכי. משבר רגלי כאיילות, ועל במותי יעמדני. מלמד ידי למלחמה, וניחת קשת נחושה זרועותי. ותיתן לי מגן משעך, וענותך תרבני. תרחיב צעדי תחתני, ולא מעדו כסולי. ארדפה אויבי ואשמידם, ולא אשוב עד כאן לוקם. ואכלם ואנחסם ולא יקומון, ויפלו תחת רגלי. ותזרני חיל למלחמה, תכריע כמי תחתני. ואויבי תת לי עורף, משנאי ואצמיתם. ישעו ואין מושיע, אל אדוני ולא ענם. ואשחקם כעפר ארץ, כתתפוצות אדיקם ארכעם. ותפלטני מריבי עמי, תשמרני לראש גויים. עם לא ידעתי, יעבדוני. בני נחר יתכחשו לי, לשמוע אוזן ישמעו לי. בני נחר יגולו, ויחגרו מן מסגרתם. חי אדוני וברוך צורי, וירום אלוהי צור נשאי. האל הנותן נקמות לי, ומוריד עמים תחתני. ומוציאי מאויבי, ומקמי תרוממני, ואיש חמסים תצילני. על כן עודך אדוני בגויים, ולשמך אזמר. נגדול ישועות מלכו, ועושה חסד למשיחו, לדוד ולזרעו עד עולם. פרק ג' ואלה דברי דוד האחרונים, נאום דוד בן ישי, ונאום הגבר הוקם על. משיח אלוהי יעקב, ונעים זמירות ישראל. רוח אדוני דיבר בי, ומילתו על לשוני.
אמר אלוהי ישראל, לי דיבר צור ישראל, מושל באדם, צדיק, מושל, יראת אלוהים. וכאור בוקר יזרח שמש, בוקר לא עבות, מנוגה ממטר, דשא מהארץ. כי לא כן ביתי עמכם, כי ברית עולם שם לי, ערוכה בכל ושמורה, כי כל ישעי וכל חפץ, כי לא יצמיע. ובלי יעל כקוץ, מונד כולהם, כי לא ויד ייקחו, ואיש ייגע בהם, ימלא ברזל ועץ חנית, ובאש שרוף יישרפו בשבת. אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, יושב בשבט תחכמוני ראש השלישי, הוא עדינו העצמי על 800 חלל בפעם אחת. ואחריו אלעזר בן דודו, בן אחוכי, בשלושה הגיבורים עם דוד וחורפם בפלישתים, ואספו שם למלחמה, ויעלו איש ישראל. מוקם ויח בפלישתים, עד כי יגעה ידו, ותדבק ידו אל החרב, ויעש אדוני תשועה גדולה ביום ההוא, והעם ישובו אחריו, אך לחשב. ואחריו שמה, בין אגי הררי, ויאספו פלישתים לחיה, ותהי שם חלקת השדה מלאה עדשים, והעם נס מפני פלישתים. ויתייצב בתוך החלקה ויציליה, ויח את פלישתים, ויעש אדוני תשועה גדולה. וירדו שלושה מהשלושים ראש, ויבואו אל קציר, אל דוד, אל מערת עדולם, וחיית פלישתים חונה בעמק רפאים. ודוד אז במצודה, ומצב פלישתים אז בית לחם. ויתאבה דוד ויאמר, מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער? ויבקעו שלושת הגיבורים במחנה פלישתים, וישאבו מים מבור בית לחם אשר בשער. ויסעו ויביאו אל דוד, ולא אבה לשקותם, ויסך אותם לאדוני. ויאמר, חלילה לי אדוני, מעשותי זאת, הדם האנשים ההולכים בנפשותם, ולא אבה לשקותם, אלה עשו שלושת הגיבורים. ואבישי אחי יואב בן צרויה, הוא ראש השלושה, והוא עורר את חניתו על 300 חלל, ולא שם בשלושה. מן השלושה הכי נכבד, ויהי להם לשר, ועד השלושה לא בא. ובניהו בן יהוידע, בן איש חיל, רב פעלים מקבצאל, הוא היכה את שני אריאל מואב, והוא ירד והיכה את הארי בתוך הבור ביום השלט. והוא היכה את איש מצרי, איש מראה, וביד המצרי חמית. וירד אליו בשבט, ויגזול את החמית מיד המצרי, ויהרגהו בחמיתו. אלה עשה בניהו בן יהוידע, ולא שם בשלושה הגיבורים. מן השלושים נכבד, ואל השלושה לא בא, וישימהו דוד אל משמעתו. עשה אל אחי יואב בשלושים, אל חנם בן דודו בית לחם, שמע החרודי, אליקה החרודי, חלץ הפלטי, עירה בן עיקש התקועי, אבי עזר הענתותי, מבוני החושתי,
סלמון האחוחי, מהרי הנטופתי, חלב בן בענה הנטופתי, איתי בן ריבי מגבעת בני בנימין, בניהו פיר עתוני, הידי מן נחלי געש, אבי אלבון הערבתי, עזמוות הברחומי, אל יחבל השעלבוני, בני ישן יהונתן, שמע ההררי, אחיעם בן שרר הררי, אלי פלט בן אחסבי, בן המעתתי, אלי עם בן אחיתופל הגילוני, חצרי הקרמלי, הערי הארבי, יגאל בן נתן מתשובה, בני הדגתי, צלק האמוני, נחרי הבארותי, נושא כלי יואב בן צרויה, עירה היתרי, גרב היתרי, אוריה החיתי, כל 37. פרק כ"ד. ויוסף אפיה אדוני לחרות בישראל, ויסת את דוד בהם לאמור, לך מנה את ישראל ואת יהודה. ויאמר המלך אל יואב, שר החיל אשר איתו, שוט נא בכל שבטי ישראל, מדן ועד באר שבע, ופקדו את העם, וידעתי את מספר העם. ויאמר יואב אל המלך, ויוסף אדוני אלוהיך אל העם, כהם וכהם מאה פעמים, ועיני אדוני המלך רואות, ואדוני המלך, למה חפץ בדבר הזה? ויחזק דבר המלך אל יואב ועל שרי החיל, ויצא יואב ושרי החיל לפני המלך לפקוד את העם את ישראל. ויעברו את הירדן, ויחנו בערוער ימין העיר אשר בתוך הנחל הגד ואל יעזר. ויבואו הגלעדה ואל ארץ תחתים חודשי, ויבואו דנה יעם וסביב אל צידון, ויבואו מקצר צור וכל ערי החבי והכנעני, ויצאו אל נגב יהודה באר שבע, וישוטו בכל הארץ, ויבואו מקצה 9 חודשים ו-20 יום ירושלים. ויתן יואב את מספר מפקד העם אל המלך, ותהי ישראל 800,000 איש חיל שולף ערב, ואיש יהודה 500,000 איש. ויחלף דוד אותו אחריכן ספר את העם, ויאמר דוד אל אדוני, חטאתי מאוד אשר עשיתי, ועתה אדוני העבר נא את עוון עבדך, כי נשכלתי מאוד. ויקום דוד בבוקר, ודבר אדוני היה אל גד הנביא חוזה דוד לאמור, הלוך ודיברת אל דוד, כה אמר אדוני, שלוש אנוכי נוטל עליך, בחר לך אחת מהם ואעשה לך. ויבוא גד אל דוד ויגד לו ויאמר לו, התבוא לך 7 שנים רעב בארצך, ואם 3 חודשים נוסך לפני צריך והוא רודפך, ואם היות 3 ימים דבר בארצך, אתה דע וראה מה אשיב שולחי דבר. ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד, נפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו, וביד אדם על אפולה. וייתן אדוני דבר בישראל מהבוקר ועד עת מועד, וימות מן העם מדן ועד באר שבע 70,000 איש. וישלח ידו המלאך ירושלים לשחתה,
וינחם אדוני אל הרעה, ויאמר למלאך המשחית בעם, רב, עתה הרף ידיך. ומלאך אדוני היה עם גורן הערבנה היבושים. ויאמר דוד אל אדוני בראותו את המלאך המכה בעם, ויאמר, הנה אנוכי חטאתי ואנוכי העוויתי, ואלה הצאן מעשו, והנה ידך בי ובבית אבי. ויבוא גד אל דוד ביום ההוא ויאמר לו, עלי הקם לאדוני מזבח בגורן ערבנה היבושי. ויעל דוד כדבר גד כאשר ציבה אדוני. וישקף ערבנה, וירא את המלך ואת עבדיו עוברים עליו, ויצא ערבנה, וישתחו למלך אפיו ארצה. ויאמר ערבנה, מדוע בא אדוני המלך אל עבדו? ויאמר דוד, לקנות מעמך את הגורן, לבנות מזבח לאדוני, ותעצר המגפה מעל העם. ויאמר ערבנה אל דוד, ייקח ויעל אדוני המלך הטוב בעיניו, ראה הבקר לעולה, והמוריגים וכלי הבקר לעצים. הכל נתן ערבנה המלך למלך. ויאמר ערבנה אל המלך, אדוני אלוהיך ירצך. ויאמר המלך אל ערבנה, לא כי קנו אקנה מאותך במחיר, ולא אעלה לאדוני אלוהי עולות חינם. ויקן דוד את הגורן ואת הבקר בכסף שקלים 50. ויבן שם דוד מזבח לאדוני, ויעל עולות ושלמים, ויעתר אדוני לארץ, ותעצר המגפה מעל ישראל.